אוקיי, אז באמת היום אנחנו הולכים לדבר על, כן, על מלך היסודות שלנו, שהוא בעצם פחמן, כל התרכובות פחמן שהוא מייצר לנו, ובעצם אנחנו מבססים את זה על כל מה שלמדנו מתחילת השנה, לגבי מבנה אטומי, מספר אטומי, כל היכולות קישור וקשרים כימיים, ואנחנו נראה איך הדברים האלה בעצם הופכים את פחמן ליסוד הכי משמעותי, הכי מעניין, הכי שימושי, ובסופו דבר היסוד שגם כולנו מורכבים בעיקר ממנו, כל היצורים החיים, כל הכוח שאנחנו עושים, כל הכל בסופו של דבר תרכובות פחמן. אז פחמן בעצם המספר האטומי שלו הוא 6, זה אומר שיש לו 6 פרוטונים, בדרך כלל יש לו גם 6 ניוטרונים, כלומר בדרך כלל המספר מסה שלו יהיה 12, יש גם איזוטופים של 13-14, שוב אני כרגע לא נכנס לנושא של איזוטופים לדבר עליהם, ובעצם יסוד מאוד מאוד נפוץ, ואמרנו יסוד חשוב, כל היצורים החיים בכדור הארץ הם יצורים מבוססי פחמן. עכשיו באופן כללי אנחנו דיברנו עליו גם, אנחנו מדבר עליו בעיקר בהקשר של כימיה, כן, כימיה שעוסק בפחמן נקראת כימיה אורגנית, למרות שפחמן היום הוא חומר כל כך שימושי שגם בהנדסת חומרים משתמשים בו ליצירה של כל מיני חומרים, ממש ננו חומרים, שהם כולם מבוססים גם על התכונות של הפחמן, אנחנו נדבר עליהם קצת, אבל יותר חשוב לי שההתמקדות יהיה דווקא על האורגן, כן? בעצם חומרים אורגניים יש, כמו שאמרתי, בעיקר החממות חלבונים ושומנים, שהם גם רלוונטיים עבורנו לנושא של מערכת העיכול. אז מבחינת הפחמן בטבע, בצורה יסודית, הוא מופיע בצורה של יהלום וגרפית, שההבדל המרכזי זה הצורת סידור, כן? אני מזכיר לכם שהם כולם מסוגות דבר אטומי פחמן, אבל אם מסודרים ככה בשורות שורות יפות, אז זה גרפית. אם זה בצורה שהיא מאוד מאוד צפופה ומסובכת, אז זה נותן לי יהלום, וזה משפיע על התכונות, כן? אנחנו יודעים שיהלום הוא חומר הרבה יותר חזק, הרבה יותר קשה, בגלל שהחלקיקים שם הם מאוד מאוד צפופים אחד לשני, כן? המבנה הוא הרבה יותר מסובך. זה גם אחת הדוגמאות היחידות שאנחנו מכירים בטבע, ליסוד שיכול להופיע בכמה וכמה צורות, ולא רק מזה, היום אנחנו גם יודעים לייצר צורות חדשות. לקחנו את הידע שלנו על פחמן, וממש ייצרנו חומרים חדשים, אחד מזה נקרא גרפן, פשוט לקחנו גרפית, ולקחנו שכבה אחת. אז אומנם בגרפית השכבות אין ביניהן קשרים, אז הן מאוד חלשות, אבל שכבה אחת של גרפית היא מאוד מאוד חזקה. למרות שהיא דקה, היא שקופה לחלוטין, היא מאוד מאוד חזקה, אז אמרנו בעצם זה אפילו המסכים שלכם בטלפון. המסכים בטלפון הם מאוד מאוד עמידים, כל עוד לא זרקתם אותם איזה גובה מטורף, והם שקופים והם חזקים. עכשיו לא רק שהדבר הזה, אפשר לקחת אותו ולקפל אותו, ואז אנחנו מקבלים את הצידורות האלה. אתם רואים, זה אותו מבנה, המבנה הזה של המשושה, רק שפעם מקום משטח קיבלנו צינור, וגם הצינורות האלה, קודם כל הם נורא נורא קטנים, כן? אנחנו מדברים פה על משהו ברמה של אטומים בודדים, כן? ובעצם יש לנו פה צינורות שהם מאוד מאוד חזקים, לוקחים כמה צינורות כאלה ביחד, מקבלים חומר הכי חזק שאנחנו מכירים היום, שאנחנו מייצרים אותו, כן? זה לא חומר טבעי, אבל הוא מבוסס על חומרים טבעיים. ודבר נוסף, גם דיברנו על מבנה של פולרים, שלוקחים אותם ויוצרים מה שנקרא, קראנו להם כדורי בקי, כן? זה מאוד דומה לצורת סידור של כדורגל, כן? עם המשושה, מחומש וכו', שזה בעצם איזושהי שכבת מעטפת שהיא מגנה, הרבה מאוד תרופות משתמשים בהן כדי להוביל אותן בתוך המעטפת הזאת. והרעיון הוא בעצם לראות איך אנחנו, ושוב, כל מה שיש פה זה פחמן, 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 פשוט מסדרים אותו בצורות שונות, משנים את התכונות שלו, זה ממש כימיה ברמה, כן, ברמה הכי גבוהה, איך הסידור אטומי משפיע על התכונות של החומר. אז אמרנו מעבר ליהלום וגרפית שהצורות הטבעיות, אנחנו גם מכירים את שלושת הצורות האלה של גרפן, ננו צינורות ופולרן, הן כולם צורות פחמן, ההבדל המרכזי זה הצורת סידור שהיא משפיעה, ואם יש משהו משותף לכולם, אמרנו זה החוזק, כן? שהרבה מאוד קשרים כימיים, זה יוצר מולקולה מאוד מאוד חזקה. שאלות על החלק הזה? אוקיי. עכשיו, מה הופך בעצם את הפחמן ליסוד כוח ייחודי? שוב, יש לו כמה תכונות כימיות שמייחדות אותו. קודם כל, יש לו יכולת קישור מאוד גבוהה, יכולת קישור של 4. באופן כללי, קשרים שיתופיים
אמרנו, יכול להיות בין 0 ל-4, כן? אי אפשר ליצור יותר מ-4 קשרים שיתופיים. פחמן יודע לעשות את זה. יש עוד חומרים שיודעים לעשות את זה, אבל פחמן גם יודע ליצור את כל המגוון של הקשרים. כלומר, גם קשרים בודדים, גם קשרים קטנים, גם קשרים משולשים. מזכיר לכם שאנחנו מסתמנים קשרים בעזרת קווים. אם יש לי קו אחד, זה קשר בודד, שני קווים זה קשר כפול, שלושה קווים זה קשר משולש, אין לנו קשר נובע לפחות כשאנחנו מכירים אותו, אבל בעצם הפחמן יודע לעשות כל הדברים האלה, והדבר החשוב מכולם זה העובדה שהוא יכול להתחבר לעצמו. פחמן יכול להתחבר לפחמן, יכול להתחבר לפחמן, ואז אנחנו מקבלים שרשראות מאוד מאוד ארוכות, טבעות מאוד מאוד חזקות, פיצולים, כל הדברים האלה, כן, מה שאנחנו קוראים לו שלד פחמני. כל המולקולות המורכבות שאנחנו בנויים מהן, כן, פחמימות, חלבונים, שומנים, אפילו DNA וכן הלאה, לכולם בעצם יש את הבסיס הזה, שזה פשוט שלד פחמנים. כך אנחנו נקבל מצד אחד מולקולות מאוד מאוד ארוכות, וגם מאוד מאוד יציבות, בעצם יש להן הרבה מאוד קשרים כימיים. אז אם יש משהו שהופך את הפחמן ליסוד כל כך משמעותי, זה הצירוף. כלומר, 4 קשרים, יכולת קישור של 4, כל סוגי הקשרים, והשלט הפחמני שהוא יוצר באחד השני. לפני שאלות על החלק הזה? לא הראית את השקף הזה, אבל יש שקף שאומר שיהלום לא מוליך חשמל, ושגרפיט מוליך חשמל, ולא ממש הבנתי למה. כן, זהו, אני ניסיתי ככה קצת לצמצם את המצגת הזאת, שלא הכל מופיע פה, אבל הרעיון הוא בעצם מדבר על אלקטרונים חופשיים. אם יש לי 4 קשרים שיתופיים, אז אין לי בכלל אלקטרונים חופשיים, הם לא יכולים לעבור כי הם כולם נמצאים בקשרים, לעומת זאת אם יש לי 3 קשרים, זה אומר שיש לי אלקטרון אחד שהוא חופשי, ואז הוא יכול לעבור. אוקיי? אוקיי, תודה. ראינו בעצם כמה אלקטרונים חופשיים יש לי, שזה בעצם בסופו של דבר חשמל, זה תנועה של אלקטרונים חופשיים. אבל כן, אני רוצה לראות אותי יותר מצומצמת, אני עשיתי להוריד כדי שאני אוכל להספיק כמה שיותר. זה משהו חשוב שצריך לזכור, כאילו שהוא מוליך פחמן, הוא מוליך חשמל והוא לא? לא, לא, אני אומר, לא צריך, מה שחשוב לזכור בפחמן זה בעיקר את הדברים, את המשפטים המסומנים, אוקיי? אני הרבה פעמים במצגת אני מרחיב מעבר לתת לך דוגמאות, אבל מה שקריטי, בעיקר המשפטים המסומנים, שהם בעצם עוזרים לנו להבין את שאר התופעות. כמו שאמרנו לפחמן, יש לי יכולת קישור של 4, הוא יכול להתקשר לפחמנים אחרים, ובעצם אנחנו ככה מקבלים את המולקולות שהן מולקולות מאוד מאוד גדולות. אמרנו, אם יש לנו מולקולה כזאת שהיא מאוד מאוד גדולה, עם יחידות שחוזרות על עצמה, אנחנו קראנו לה פולימר, כן? פולי זה הרבה, מר זה יחידה, זה הרבה יחידות, פולימר, זה פשוט רצועה מאוד מאוד ארוכה, כן? הרבה מאוד מהפחמימות והשומנים שאנחנו אוכלים, הם בעצם פולימרים, הם חוזרים על עצמם. אגב, אם פולימר זה הרבה יחידות, אז מונומר זה יחידה אחת, כן? מונו זה אחד, אז מונומר זה יחידה אחת, זה בעצם היחידה הבסיסית. אז פולימר, מה שצריך לזכור, שזה פשוט הרעיון שזה יחידות שחוזרות על עצמם, כן? שוב, אנחנו רואים פה, אנחנו רואים שתמיד יהיה לנו ירוק, לבן, ירוק, לבן, ירוק, לבן, ירוק, לבן, שהבסיס, כן? השלד פה, אלה בעצם האפורים, זה הפחמנים. כן? אז זה לא משהו שתמיד קורה, לא כל הפחמנים יוצרים פולימרים, אבל בדרך כלל שאנחנו מסתכלים על פולימרים, הבסיס שלהם הוא יהיה בסיס פחמני, שוב, בגלל שהם מסוגלים ליצור מולקולות מאוד מאוד ארוכות. אז זה קצת לגבי פולימרים ומונומרים. רגע, רואי, המונומר, אז זה כאילו יחידה אחת בתוך כאילו השרשרת הזו? כן, אני אומר, אם את מסתכלת פה, אז כאילו אם אני מסתכל על הדבר הזה, אוקיי? את רואה שהוא בעצם זהה למונומר, כן? יש לך פה את הירוק, את הלבן ואת שני ה... רואים? אם שוב, יש פה גם שני הלבנים, כן? לא רואים אותם. אבל הנה, את רואה, ירוק, לבן, שני אפורים, שני לבנים. עוד אחד, ירוק, לבן, שני אפורים, שני לבנים. בסדר? כן, הבנתי. רואי? כן. מה שיש במונומר, כאילו, הציור שם, זה קשר כפול? כאילו, בין... מה שאת רואה פה, נכון, זה קשר כפול. בעצם בתהליך יצירה של הפולימר, הקשר הזה נפתח, כי מה שקורה, הפחמן הזה, משהו נקשר לעוד פחמן. ולכן המצב הזה יש לך פה קשר כפול, ופה יש לך קשר בודד. אוקיי. אז זה הדבר היחידי שמשתנה, אבל מבחינת ההרכב האטומי, הוא זהה. כלומר, מבחינת הכדורים, המספרים של המצבעים, הוא זהה, מה שמשתנה זה באמת הקשרים עצמם. אוקיי? אבל אתם לא צריכים לזכור את הדוגמה הזאת של הפולימר והמונומר.
כן? צריכים לזכור שפולימר זה מונומרים שחוזרים על עצמם, זה הרעיון המרכזי. רגע, אבל רואי, אפשר נגיד, אמרנו שלפחמן יש 4, אז אפשר כאילו להוסיף לו רק 3, כי אם אנחנו מחברים אותם ככה, אז זה יוצא של כל אחד יש? כן. את יכולה לראות שלכל אחד מהפחמנים, הפחמנים זה אפורים, כל אחד מהם יש לו 4 קשרים. אחד, שתיים, שלוש, וארבע מאחורה. אחד, שתיים, שלוש, וארבע מאחורה. אבל יכול להיות מצב שיהיה כאילו, נגיד בפחמן במקום 4-3, או במקום 4-5. 5 לא, 3 זה אומר שהמצב הוא לא יציב, ואם הוא לא יציב אז הוא שואל פיצור עוד קשרים. אז בעצם פולימר זה הרבה מונומרים מחוברים? בדיוק. יש אבל 3 קשרים, לא לגרפית. אז אמרתי, שוב, לגרפית יש את המצב הזה, אבל בעצם מה שקורה, יש את השכבות השונות שהן כאילו בעצם מאזנות את זה. כלומר, יש פה בעצם את החוסר בקשרים, אבל בגלל שהשכבות הן קרובות אחת לשנייה, הן מוזנות. אבל אמרתי, חבר'ה, באופן כללי, כן, כל מה שאנחנו לומדים בכימיה של כיתת, זה לא הכימיה האמיתית, כן? לכל כלל יש יוצא מן הכלל, ולכל מושג והגדרה פה שאני נותן לכם, יש תוספות. בסופו של דבר, אם אתם תלכו ללמוד כימיה בתיכון, וגם אחר כך באוניברסיטה, אתם תגלו שיש דברים שהם יותר מדויקים, פחות מדויקים, אבל אנחנו מבחינתנו, כדי להבין כימיה ברמה הבסיסית, אומרים שלפחמן יש 4 קשרים, ולכן נקשר ל4 אטומים שונים. אוקיי? טוב, אז זה לגבי הנושא של הקשרות עצמם, וכמו שאמרנו, בעצם תרכובת פחמן, זה המצב שבו הפחמן מתחבר לעוד חומרים אחרים, וזה יכול ליצור לנו מגוון מאוד מאוד רחב, אמרנו החל מפחמן דו-חמצני, שזה כולה פחמן וחמצן, עד לגלוקוז, שזה פחמן שמחובר למימן וחמצן, ופחממות, שומנים, חלבונים, DNA, כולם בסופו של דבר, הבסיס שלהם הוא בסיס של פחמנים. זה הרעיון המרכזי. שמבחינה הזאת, בעצם אנחנו מחלקים אותם לחומרים שהם אורגניים ולא אורגניים, או אנ-אורגניים, אי-אורגניים. החלוקה ההיסטורית הייתה איפה החומר נוצר. פעם אמרו שחומר אורגני זה חומר שנוצר ביצור חי. בעצם כל החומרים, כל האוכל שלנו הוא חומר אורגני. וחומר אנ-אורגני זה חומר שהתחיל או נוצר לא ביצורים חיים. דוגמה מים, כן? מים זה לא חומר אורגני. מים לא נוצרו ביצורים חיים, מים נוצרו בטבע בתהליכים כימיים. אבל ההגדרה הזאת היא כבר לא נכונה. כן? היום אנחנו יכולים לקחת חומרים אורגניים ולייצר אותם במעבדות, ולכן החלוקה היותר ברורה לגבי חומרים אורגניים ואנאורגניים זה אם אפשר לשרוף אותם. Okay? לא לחמם, הכל אפשר לחמם, אבל אם אני שורף משהו ואני מגיע למצב של בערה, כלומר תגובה עם חמצן, תגובה שפולטת אש, תגובה שהיא פולטת אנרגיה, אז אני מבין שהחומר הוא חומר אורגני. פה גם אני רוצה להזכיר לכם, זה שמשהו אורגני זה לא הופך אותו לטוב. כן, הרבה פעמים שאנחנו אומרים שהאוכל הזה הוא אורגני, אנחנו חושבים שזה יותר טוב. זה לא נכון, כן? זה לא נכון. כי לצורך העניין, נפט זה חומר אורגני. נפט הוא חומר אורגני. מים זה חומר לא אורגני. כן? נראה לי שכולנו מבינים שמים הרבה יותר בריאים לגוף שלנו מאשר נפט. אז אומרים להגיד, אורגני זה טוב, לא אורגני זה רע, זה לא הגדרה. מה שמבחינתנו, נשרף, עולה באש, זה אורגני. לא עולה באש, זה לא אורגני. ואנחנו בעיקר נדבר על תרכובות פחמן שהן אורגני. אוקיי? שאלות על החלק הזה? סבבה. אז באמת אחד החומרים האורגניים שאנחנו מכירים הוא נפט, כן? נפט חומר אורגני, ובעצם מתוך הנפט אנחנו מייצרים הרבה מאוד חומרים אחרים, שאנחנו לא צריכים לזכור איזה חומרים מיוצרים וכל הדברים האלה, אבל כן חשוב לדעת שזה בעצם חומר אורגני, שהתהליך שבו אנחנו מייצרים אותו, זה בעצם בתהליך הזיקוק. אנחנו בעצם לוקחים נפט. כן, נועה? בפית הקודמת רשמת שנפט גולמי זה תרכובת, ופה רשמת שזה תערובת. אז כן. כן, לא, זה אמור להיות תערובת. כן, זה תערובת של תרכובות פחמן. כן, זה טעות. תערובת של תרכובות פחמן, זה ההגדרה הנכונה. אוקיי? כי בעצם אנחנו יכולים לעשות לו הפרדה תערובות. אוקיי? אנחנו למדנו את זה גם שנה שעברה, שאם יש לנו נוזלים, תערובת של נוזלים, אנחנו מתחילים לחמם אותם, וכל אחד רותח,
לפי הנקודת רתיחה, בעצם אנחנו מוצאים את זה, כן, קראנו לזה זיקוק. אז נפט בעצם יש הרבה מאוד תרכובות, הן כולן תרכובות של מה שאנחנו קוראים להן פחמימנים, כן, לא פחמימות, פחמימנים, והמילה פחמן ומימן, כן, פחמימן זה פחמן ומימן, פחמימה זה פחמן ומים, איך נדבר על זה. זה אומר שכל המולקולות האלה יש בהן אך ורק פחמן ומימן, אתם רואים C ו-H, C ו-H, C ו-H, אין פה שום חומר אחר, וזה בעצם רוב הדלקים שלנו, רוב הדלקים שלנו הם פחמימנים, אתם רואים בנזין, סולר, כל מיני שמנים, מזות, דיזל, דברים כאלה, אלה בעצם פחמימנים, okay? זה הדלקים שלנו וזה התהליך הזה. מעבר לזה אנחנו גם יכולים לקחת את הנפט וליצור ממנו תרכובות שהן סינתטיות. תרכובת סינתטית זה פשוט אומר שאני לוקח איזשהו חומר ואני מייצר אותו בתהליך של פלמור. פלמור מהמילה אני יוצר פולימר. Okay? כלומר אני לוקח איזושהי יחידה בסיסית ואני פשוט מחבר אותה אחת לשנייה, אחת לשנייה, אחת לשנייה וקיבלתי משהו שהוא מאוד מאוד ארוך ואני גם יכול לשלוט בתכונות. לצורך העניין פלסטיק הוא פולימר של נפט. ממש מייצרים פלסטיק מנפט, אז גם פלסטיק זה חומר אורגני, תחשבו עד כמה זה מוזר, פלסטיק חומר אורגני, אבל פלסטיק הוא חומר סינתטי, כלומר זה לא משהו שמיוצר בטבע, אין אף יצור חי שיודע לייצר פלסטיק, אנחנו מייצרים אותו בתהליכים של כימיה, שזה בעצם עדיין מבוסס על שרשראות של פחמן, הכל פה זה סיפור דבר, שרשראות של פחמן, אז גם פלסטיק, גם נפט, ותכף נדבר גם על כל האוכל שלנו, זה הכל הכל שרשראות פחמן. רואי. כן, נועה. אבל לא הבנתי, איך אתה יכול לקבוע על התכונות, לפי כאילו בגלל החומר שאתה לוקח? אם אני יודע מה התכונות של המונומר, של היחידה הבסיסית, אני יכול לשער או לבדוק פשוט, מה היו התכונות של הפולימר. עכשיו, כיוון שיש הרבה מאוד סוגים שונים של מונומרים, זה אומר שאני יכול לקבל הרבה מאוד סוגים שונים של פולימרים. זה כמו שתחשבי לצורך העניין, קצת כמו השפה העברית, כן? יש לך הרבה מאוד אותיות, ואת פשוט לפי הסדר שלהם קובעת מה תהיה המילה. כן? פה זה כאילו מילים מאוד מאוד פשוטות, כי זה כל המילים, כל האותיות הם אותו דבר. אבל יש הבדל בין מילה שהיא א' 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 למילה שהיא ב' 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 ב'. אוקיי? רואי, בפולימר חייב את הסוג אחד של מונומר, שזה יכול להיות כאילו גם מעורבב. אם זה פולימר, זה אומר שזה אותו מונומר חוזר על עצמו. אוקיי. את יכולה ליצור חומר שהוא מורכב מפולימרים שונים, אבל פולימר זה אומר שזה מונומר אחד שחוזר על עצמו. בסדר? כן. על הכי. טוב, אז באמת הסוג השני של החומרים האורגניים, והסוג היותר מעניין לפחות, זה חומרי המזון. באופן כללי, פחמימות, שומנים וחלבונים. אנחנו דיברנו עליהם גם בתוך מערכת העיכול, וגם, מה שאני רוצה עכשיו, דווקא להתקל עליהם יותר מנקודת מבט של כימיה. יש פה שאלה, האם הוא נאמר זה מולקולה? כן, כן, מה זה? מולקולה זה שיש, שיש לנו שני אטומים ומעלה מחוברים. אז... מונומר זה לפחות שני אטומים ומעלה של מחוברים, ולכן זה מולקולה. אני יכול גם להגיד שגם פולימר זה מולקולה, היא פשוט הרבה יותר גדולה. זה נקראת כאילו מולקולה ענה, מולקולה לא של איזה כמה אטומים בודדים, זה יכול להיות כמה עשרות אלפי או מיליארדי אטומים. זה מולקולה ענה. אז אנחנו באמת הולכים לדבר על פחמימות, שומנים וחלבונים, שוב אמרתי, נקודת מבט כימית. במערכת העיכול דיברנו על נקודת מבט ביולוגית, נקודת מבט של תזונה. בעיקר נדבר על הכימיה ואיך הדבר הזה בא לידי ביטוי. אז נתחיל בפחמימות. אז פחמימה, כמו שאמרתי, זה פשוט פחמן ומים. שזה אומר, יש לי פחמן ויש לי שמה, זה לא שיש לי מים, יש לי פשוט שמה את היסודות של המים, שזה מימן וחמצן. אז בעצם פחמימה זה מולקולה או תרכובת, שהאטומים שמופיעים שם זה פחמן ומימן וחמצן. זה ההרכב הכימי של כל הפחמימות שאנחנו מכירים, ואנחנו בעצם מדברים על שלושה סוגים מרכזיים של פחמימות, לפי כמה סוכרים יש. אם יש לנו סוכר אחד, אנחנו קוראים לזה חד סוכר. אוקיי? סוכר
אני מזכיר לכם, נקודת מבט כימית, זה לא הסוכר שאנחנו אוכלים, זה טבעת, אוקיי? הטבעת הזאת שיש לנו פה, כי אתם רואים שיש פה את המבנה של הטבעת, זה מייצר לנו, זה אומר לנו שזה בעצם סוכר. מבחינת חד סוכר, אנחנו בעצם מכירים שני סוגי חד סוכר שאנחנו פגשנו, גלוקוז, שהוא החד סוכר הכי חשוב והכי נפוץ, ואנחנו מדברים עליו בערך מתחילת כיתה ז', לפעם הראשונה שדיברנו על נשימה תאית, אמרנו נשימה תאית צריכה גלוקוז. זאת אומרת שכל ייצור האנרגיה בגוף שלנו צריך להתנש בגלוקוז, יש גם פרוקטוז, okay, מה שנקרא סוכר פירות, אבל בוא נגיד את זה ככה, אם יש פעם שאתם צריכים לזכור, חד סוכר, גלוקוז, okay? זה טבעת אחת. אם יש לנו שתי טבעות, אז אנחנו קוראים לזה דו סוכר, דו סוכר זה פשוט שתי טבעות של סוכר שהתחברו, סוכר שאנחנו שמים בקפה, תה, גלידה וכו', הוא דו סוכר, okay? זאת אומרת זה בעצם שני טבעות, שיתחברו אחת לשנייה. עכשיו אתם לא צריכים לזכור איזה טבעות, כן? זה שזה גלוקוז ופרוקטוז, זה לא מה שמבחינתי חשוב. אתם צריכים לזכור אבל ששתי טבעות שהן מחוברות. שוב יש פה את השתי טבעות, ואתם רואים שהן מחוברות ביניהן. לקטוז הוא גם דו סוכר. כן? הנה גם יש לנו פה שתי טבעות, הן קצת שונות, כן? הן קצת עקומות, אני לא תיכנס פה למבנה. אבל יש פה שתי טבעות, הן מחוברות, ולכן זה דו סוכר, ובעצם זה לקטוז, כן? וגם הוא בעצם מה שנותן את הטעם המתוק לסוכר, לחלב שלנו, וגם דיברנו על זה גם בהקשר של מערכת העיכול, בעצם אנשים שרגישים ללקטוז לא יודעים לפרק אותו, פשוט הם לא מסוגלים לפרק את הדבר הזה, את הקשר הזה, הם יודעים לפרק את זה כולנו יודעים לפרק, כולנו יודעים לפרק סוכרוז, לא כולנו יודעים לפרק לקטוז, מי שלא יודע לפרק לקטוז, לא מסוגל בעצם להקל אותו, ואז יכול ליצור כל מיני בעיות. אז כן, חד סוכר זה טבעת אחת, דו סוכר זה שתי טבעות מחוברות. אוקיי? שאלות על הבדלים בין חד סוכר ודו סוכר? רגע, אבל לגבי הלקטוז, כן. אם נכון, אלה שמרגישים לקטוז לא יכולים לשתות חלב, אבל אמרנו שגם בסוכר יש לקטוז, לא? לא הבנתי. לא, לקטוז זה סוכר שיש בחלב. יש אותו רק כאילו בחלב כזה. במוצרי חלב, כן. והסוכר שאנחנו לוקחים זה סוכרוז. זה סוכרוז, בדיוק. סוכר רגיל הוא נקרא סוכרוז, לקטוז הוא נקרא סוכר חלב. אבל רואי, אם זה אומר שהם לא יכולים לפרק את הקשר הזה, אז איך זה יכול להיות שיש כאילו רמות שונות לרגישות? כאילו יש אנשים שבכלל לא יכולים כאילו להיות קרובים לזה, וכאילו ויש אנשים שזה הולך להם כאילו יותר קל. אז ככה, אני יכול לחשוב על שתי סיבות, אני לא מומחה לרגישות ללקטוז, אבל אני יכול לשער שתי סיבות, יכול להיות שיש להם את האנזים שמפרק, אבל הוא פחות טוב, כלומר הוא פחות יעיל, ולכן חלק מסוגלים לפרק חלק לא, ודבר שני, יכול להיות שזה קשור לדברים אחרים במערכת העיכול, בסופו של דבר, הבעיה בלקטוז הוא לא רעיל, הוא לא פוגע בגוף, הוא פשוט יוצר תחושות מאוד מאוד לא נעימות, כאבי בטן, נפיחות, עצירות, דברים כאלה. ופה זה כבר תלוי איך המערכת עיכול שלי, כלומר יכול להיות שני אנשים, שלשניהם אין בכלל אנזים, אבל לאחד גם המערכת עיכול היא עצמה, המרכיבים אחרים גם מסוגלים להתמודד עם זה, המעיים שלו הם יותר עמידות או יותר רגישות. יכול להיות שיש פה עוד אלמנטים אחרים, שמשפיעים על הדבר הזה. אוקיי? אז זה אמרנו דו סוכר, המצב השלישי הוא רב סוכר. רב סוכר זה כבר הרבה. כשאני אומר הרבה, אני לא מתכוון 3 או 4 או 5, אלא עשרות. אוקיי? שזה אגב בעצם פולימר. כלומר, יש לנו פה חד סוכר, שבדיוק מחובר אחד לשמו הרבה מאוד פעמים. אוקיי? זה בעצם ממש פולימר של חד סוכר, אמרנו, זה מקבלים פה איזושהי מולקולה מאוד מאוד ארוכה. אנחנו בעצם מכירים כמה סוגים של רב סוכר, שאנחנו פגשנו וראינו אותם בהרבה מאוד מקומות. אז המילן זה בעצם רב סוכר של גלוקוז, זה בעצם רוב הצמחים שאנחנו אוכלים, אז החומר, הפחמימות שם הם בעיקר המילן, שבו ירקות, הם בדרך כלל הם לא מתוקים, כן? יש בהם פחמימות, יש בהם פחמימות, אבל הן פחמימות שהן רב סוכר ולא דו סוכר. יש גם תאית,
הרבה מאוד צמחים. תאית, לעומת זאת, אנחנו לא יודעים לפרק. אנחנו אוכלים תאית, אז זה לא מתפרק בגוף שלנו, פשוט קישור, אין לנו את האנזים המתאים, לאף אחד מאיתנו. זה משהו שלבני האדם אין בכלל, אבל יש בעלי חיים שכן. פרות יש, פרות יודעות לפרק תאית, כי יש להם שם תהליכים אחרים. אגב, להביא מלקטוז, זה לא פוגע בנו. כלומר, כשאתם אוכלים תאית, זה לא פוגע, זה אפילו עוזר. זה בעצם חלק מהסיבים התזונתיים שדיברנו עליהם בתזונה, שעוזרים לתהליך העיכול, ואפילו גם ראיתם בהרצאה, כמה שזה עוזר לחיידקים שנמצאים בתוך המעיים, אז תאית זה דווקא טוב לאכול, כדאי לאכול. והרב סוכר השלישי, זה רב סוכר שאנחנו מייצרים. אנחנו בעצם לוקחים את הסוכרים שלנו, והסוכרים שאנחנו לא משתמשים בהם, אנחנו רוצים לארוז אותם בצורה שתהיה נוחה. והצורה הנוחה שבה אנחנו ארוזים אותה, זה נקרא גליקוגן. זה כמו גלוקוז, רק הרבה ממנו, זה גליקוגן, שזה ממש הצורה המאוד מאוד מורכבת והמסודרת הזאת, שזה מה שאנחנו מייצרים בעצמנו. כלומר, אם אתם עכשיו אוכלים הרבה פחמימות, ואתם לא משתמשים בכל הפחמימות, אז אתם בעצם, הגוף שלכם, מתחיל להפוך את זה לגליקוגן, לרב סוכר, ואז זה אומר, פעם מה שתצרכו סוכר, אז יש לי את המאגר הזה בשבילכם, זה בעיקר, אנחנו שמים את זה, נחסנים את זה בעיקר בשרירים שלנו, כי הם בעצם צריכים בדרך כלל את האנרגיה הזמינה, יש את זה גם הרבה בכבד, הוא בעצם זה שמייצר את זה, ולכן גליקוגן זה דווקא רב סוכר שאנחנו מייצרים ומפרקים. והדבר המרכזי שאנחנו רואים לגבי כל הרבה סוכר, זה העובדה שהם חומר תשמור. כן, חומר תשמורת זה מאגר אנרגיה. גם המילה אצל צמחים, גם גליקוגן אצל בעלי חיים, זה מאגר אנרגיה. במקום שאני צריך לאכול כל הזמן סוכרים, אנחנו אוכלים ארוחה, והארוחה הזאת, הגוף שלנו לוקח את כל הסוכרים העודפים, הופך אותם לפולימרים, לרב סוכר, אז שהוא צריך, פשוט מפרק אותם לחזרה, ומשתמש באנרגיה. איך אנחנו יכולים לאכול, אבל תאית אם אנחנו לא מסוגלים לפרק? עקרונית, את יכולה לאכול הכל, כל מה שאת צריכה זה רק להכניס את זה לפה, את יכולה לאכול גם רעל, את יכולה לאכול גם מאכלים אחרים. אבל אם אני אוכל תאית, מה יקרה? אז אני אומר, לא קורה, זה לא גורם נזק, אוקיי? זה פשוט לא מתפרק אצלנו בגוף, ולכן אין לנו רווח אנרגטי מזה, אנחנו לא מרוויחים מזה קלוריות, אוקיי? אם את אוכל לתאית, מבחינתנו לתאית אין קלוריות, כי הגוף לא מייצר מזה אנרגיה, אבל כמו שאמרתי, זה יש לזה כן יתרונות מסוימים, כלומר שוב, אנחנו צריכים לקחת בחשבון שבעצם כמעט כל צמח שאנחנו אוכלים, אז יהיה בו גם המילן וגם תאית, כמעט ולא יכולים להפריד ביניהם, ולכן הגוף שלנו עם השנים התפתח או הצליח להתמודד עם תאית, כדי שזה לא יגרום נזק, ולכן אנחנו מסוגלים לאכול תאית בלי שזה יפגע בנו, וכמו שאמרתי, לא רק שזה לא פוגע בנו, גם יש אפילו תכונות חיוביות שאנחנו אוכלים בתאית עצמה, אז היא לא מתפרקת, אין לה קלוריות, אבל היא גם לא פוגעת, היא פשוט עוברת, כמו שהיא נכנסת היא יוצאת, וכמו שאמרנו, הדוגמה הכי נפוצה זה, כן, גרעינים של תירס. גרעינים של תירס נכנסים ויוצאים באותו כיוון. שאלות על הפחמימות. רגע, שאלה על זה. אז איך אנחנו אוכלים צמחים וכאילו זה, כמו שזה עוזר כל הירוקים ודברים כאלה? ומה אמרת, מה שאלת לגבי הירוקים? לא, איך אנחנו אוכלים את זה ועדיין אומרים שזה בריא ודברים כאלה. אז אמרתי, קודם כל, זה לא פוגע. כלומר, תאית לא פוגעת בגוף שלנו, זה שאנחנו לא מסוגלים לפרק, אמרנו, לקטוז, אנחנו לא מסוגלים לפרק, אבל הוא עושה בעיה במערכת העיכול שלנו. תאית, אנחנו לא מסוגלים לפרק, אבל זה לא עושה בעיה. אבל כמו שאמרתי, לא רק שזה לא עושה בעיות, דיברנו על זה בהקשר של תזונה, שזה גם, קודם כל זה יוצר תחושת שובה, כן? שבו אם אתם אוכלים, זה מנפח את הקיבה שלכם, ואז זה יוצר לכם תחושת שובה. דבר שני, החיידקים בגוף שלנו, כן משתמשים בהם, כן נעזרים בהם. כלומר, אנחנו לא מרוויחים מזה אנרגיה, הם מרוויחים מזה אנרגיה, ועצם זה שהם מרוויחים מזה אנרגיה, זה עוזר להם לשרוד, והם יכולים להתפתח ולגדול, ואז הם עוזרים לנו. כן? דיברנו, שמעתם בהרצאה כמה החיידקים האלה חשובים לשמירה, גם על הבריאות שלנו וגם על התזונה, וגם כל מיני נגד מחלות. כלומר, כשאני אוכל סיבים תזונתיים, אני בעצם לא עוזר לעצמי, אני עוזר לחיידקים, והם עוזרים לי, ולכן אנחנו מגדירים אותם בתור משהו שהוא חיובי.
בסדר? כן, תודה. טוב, חבר'ה, אז אני רוצה לעצור בנקודה הזאת. שנייה רגע, אני גם אעצור את ה...